היי, היום אני רוצה לדבר על פעולה יחסית פשוטה, על יצירת חשבונות משתמשים חדשים בפאנל ניהול Direct Admin. כמו כן אני רוצה להראות איך אנחנו יוצרים חשבון FTP ואיך אנחנו מוסיפים דומיינים נוספים לאותו חשבון שיצרנו. אנחנו נתחיל, ככה הכניסה נראית לפאנל. בדרך כלל הפורט הוא 2222, אני שיניתי את זה לפורט 81, טעמי אבטחה. נכנסים עם היוזר אדמין. עכשיו אם זה פאנל חדש, לפני שמתחילים ליצור יוזרים, צריך ליצור פאקג'ים, חבילות. כי אחרת הדיירקט אדמין לא ייתן לך להמשיך לעבוד. חבילה מציינת איזשהו טמפלט של הגבלות מסוימות, שרוצים לעבוד לפיהם. עכשיו אני בדרך כלל יוצר פאקג' ראשון, שזה הכל Unlimited. כמובן שאפשר ליצור הגבלות שונות לפי פאקג' לפי גודל נפח דיסק, בנדוויץ', ולפי זה ליצור את היוזרים שמורתבים לפאקג' הזה. אז כרגע אני יוצר פאקג' שהכל אצלו לא מוגבל. אין הגבלה לנפח מקום, דומיינים, אימיילים, מסדי נתונים, FTP וכדומה. SSH שאני לא נותן בדרך כלל, כי מטעמי אבטחה, עדיף שלא יהיה לי יוזרים, ו-Suspended Limit אני מוריד את זה, כי אחרת בעצם המקרה הזה זה לא רלוונטי, אבל אם יש הגבלות, אז הוא סוגר את החשבון ברגע שהלקוח עבר את ההגבלות. DNS Control עדיף שהלקוחות לא יתעסקו בזה. אני קורא לזה Unlimited. Save. אוקיי, אז אני חוזר לאדמין level. ב-Show All Users אני יכול לראות את כל היוזרים שכבר הוספתי. ואנחנו נגיע לזה. לוחצים על Reseller Level בצד ימין. לאחר מכן, כדי להוסיף חשבון, פה לוחצים על Add New User. בוחרים את היוזר שאנחנו רוצים. בדרך כלל רצוי ששם היוזר יהיה דומה לשם הדומיין, מטעמי נוחות. אוקיי, אז אני נקרא לזה Interhost 1. אימייל. לאימייל הזה גם Direct Admin שולח את הפרטי גישה החדשים של אותו יוזר שאנחנו יוצרים. כעת ניתן לבחור סיסמה או לתת ל-Direct Admin לחולל סיסמה אוטומטית, רנדומלית, וניתן שם הדומיין, נניח הדומיין Interhost 1 co.il. אתם רואים, זה פאקג'ים שונים שיצרתי, והנה זה האחרון Unlimited שיצרנו ביחד. פה, כרגע שיש הרבה IPים לשרת, אפשר לבחור IPים. אפשר לבחור IPים מהרשימה שלא רשום לאדם shared, ואז הוא הופך להיות ה-IP הבלעדי של אותו לקוח, של אותו חשבון, או להשתמש ב-IP shared, שזה ה-IP הראשי של השרת. אם בדרך כלל משתמשים ב-IP פרטים ללקוח, אם רוצים לאחר מכן להתקין לו תעודת SSL, כשמחייבת כתובת IP ייחודית. אבל כמובן גם אפשר אחרי זה להחליף את זה, ואפשר להתחיל לעבוד עם ה-shared, ולאחר מכן להחליף את הכתובת IP. זהו, עכשיו Customize מאפשר לשנות את ההגדרות של החבילה שהגדרנו. זאת אומרת, למרות שבחרנו את החבילה, אנחנו יכולים לשנות את ההגבלות. אני מעדיף לא לשנות, Unlimited, ולוחץ על Submit. רגע, סיסמה. אוקיי. זהו, החשבון נוצר. אפשר לשם פה כל מיני פרטים. נניח לקוח משלם כל 10 לחודש 40 ש"ח חודש פלוס מע"מ. זהו, אתם רואים, זה האימייל שקיבלנו מן המערכת, מ-Direct Admin, שהחשבון נוצר. גם היוזר שפתחנו את החשבון על האימייל שלו מקבל, וגם האדמין של השרת מקבל העתק של האימייל הזה. אוקיי, Save Comment. אני חושב שעברית בעצם לא תעבוד פה. כן, לא תעבוד פה. צריך לראות איך מסדרים את זה. Direct Admin. זה Hosting Customer Paying. שנייה. כן, אז Paying each dance 14 is
אוקיי. עכשיו, עוד דבר, אם אנחנו כבר פה, טוב, אני אראה את זה ממקום אחר בהמשך. אוקיי, אז יצרנו את החשבון, עכשיו חוזרים לאדמין לבל. אם רוצים לראות את החשבון שיצרנו, show all users, או לחפש אותו ברשימה, הנה הוא פה, או domain that contains, אז interhost, אז הנה הוא. עכשיו, כדי להיכנס ליוזר הזה שיצרנו, או שיוצאים מהדיירקט אדמין עם האדמין, נכנסים מהפרטי משתמש שקיבלנו באימייל שיצרנו מהיוזר, או אם אנחנו כבר אדמין, לוחצים על היוזר ולוחצים פה login as. ואז הוא כאילו צולל לתוך הדיירקט אדמין עם החשבון של אינטרוסט, עם החשבון החדש שיצרנו. וזה הפאנל שמקבל היוזר, אחד לאחד, אוקיי? זה היוזר לבל שלו. פה יש לנו את הדומיין סטאפ. אנחנו יכולים להוסיף לחשבון הזה עוד דומיינים, מאוד שאני ממליץ בחום להפריד. כל דומיין שהוא שונה מהדומיין הקודם, הוא לא אליאס, הוא לא מתקשר אליו, לעשות חשבון חדש. לא לשים כמה דומיינים על אותו יוזר, זה לא בריא. זה עדיף שזה יהיה מופרד, ככה גם הגיבויים יהיו מופרדים, הסטטיסטיקה תהיה מופרדת, החשבונות נפרדים, זה עדיף, אוקיי? אז ככה, זה החשבון, FTP Management פה. אנחנו רואים את היוזר אינטרוסט הראשון, זה היוזר שיצרנו, הוא גם היוזר של FTP. הוא מגיע לתיקיית הום של אותו יוזר. אפשר ליצור עוד חשבונות FTP, נניח לאורך CSS, אנחנו לא רוצים לתת לו גישה מלאה, אנחנו רוצים לתת לו גישה לתיקייה, Public HTML בלבד. ששם יושבים הקבצים שקשרים לאתר עצמו. אוקיי? זה אפילו לא Public HTML, זה אחד מעל Public HTML. אוקיי, אז יצרנו את החשבון. אנחנו רוצים נניח עכשיו לשנות את הסיסמה. זהו, אני לא יודע מה הסיסמה, נניח, שכחתי אותה. אז אני כאדמין, אוקיי, חזרנו לחלון של האדמין, אני אראה לכם שוב פעם. לוחץ על show all users, הולך ליוזר הזה. נניח לקוח התקשר, אומר אני רוצה לאפס סיסמה, הולכים לפה למטה, new random password, מוודאים שכתובת האימייל של הלקוח נמצאת פה, אפשר לשלוח אותו עם פסיק, כן, אחד אלינו ואחד ללקוח, send, the welcome mail has successfully been sent, ועכשיו הלקוח מקבל מייל חדש, עם סיסמה חדשה. בואו נראה שזה מגיע. אוקיי. יפה. אז זאת הסיסמה. ובואו ננסה להתחבר אליה ב-FTP. אני אוהב לעבוד עם Flash FXP. אוקיי. אז ככה. Quick Connect. כתובת השרת. במקרה ההוא זה היה אינטרוסט אחד, אבל אינטרוסט יושב על אותו שרת, זה אין בעיה. זאת הסיסמה, אז קודם כל אינטרוסט אחד זה זו שיצרנו, זאת הסיסמה. אוקיי. ניתן גם להתחבר לפי ה-IP, פה למטה בפרטים יש את ה-IP, אפשר גם דרכו להתחבר. אם הדומיין עדיין לא מוכן, אפשר להתחבר ככה לפי ה-IP. אוקיי, ולוחצים על חיבור. התחברנו, יפה. זה החשבון. עכשיו, כל הקבצים שניגשים עליהם דרך האתר, דרך הווב, צריכים להיות בתיקיית Public HTML, אוקיי? אתם רואים פה קובץ Index HTML? זה הקובץ שנמצא ב-Public HTML, לכן זה הקובץ שנגיע אליו. זאת התיקייה שנגיע אליה, רגע שנכנסים לאתר. כל מה שאנחנו רוצים להעלות לחשבון הזה שלא יהיה נגיש דרך הווב, צריך להיות מעל תיקיית Public HTML ורצוי גם מעל Domains. כאן. עכשיו, ה-Public HTML הזה זה קיצור דרך ל-Domains, Interhost 1, Public HTML, זה קיצור דרך לפה. למה? כי יש, בתור Domains יכולים להיות עוד דומיינים, ובכל דומיין יש תיקייה למשל Private HTML, שזה עבור SSL בכלל, וזה שזה בדרך כלל לא לשימוש, זה ל-Anonymous FTP, אז זה קיצור דרך. זהו, ופה מעלים את הקבצים. ניתן להתחיל לעבוד. זהו, זה בשלב זה. תודה רבה.